כיוון שאנשים יש להם חשק, דיברנו על זה הרבה פעמים, לדעת את הכל, אז הם מצאו בספר הזוהר, בהדרא רבה, הדרא רבה זה בפרשת נשוא, את האסון כדכתיב. והתקטרו בכתרוי, הם נקשרו בקשרים, כלומר נסתבכו בבניין, ומיתו ומתו 45. מתו 45 שהסתבכו בבניין. מדלג כמה שורות, מהילולה דרבי שמעון. וזה קרה בהילולה דרבי שמעון. איך אומרים? שרלוק הולמס ומר וואטסון, אלמנטרי, מיסטר וואטסון. זה ברור, כתוב פה 45 הילולה דרבי שמעון. אלא זה מזכיר דברי הרמב״ם באיגרת תימן. באיגרת קידוש השם, באיגרת תחיית המתים, שהם ציטוטים מקוטעים, אפשר לומר מה שרוצים. למשל, ועבדתם אלוהים אחרים, פסוק מפה, והיית משוגע, אנחנו נוסיף, קח לך סמים, אין הדבר הזה סמים. אז כדי להבין על מה מדבר ספר הזוהר, נקרא כמה שורות ונבין במה מדובר. 45 שמתו בהילולה דרשמי. אמר רבי שמעון, תהבנה על ההוא, אני תוהה, אני תמה, אני לא מבין, על ההוא, על אותו חגיר חרצן מראה דשערה, חגור אזור ובעל שיער, אליהו הנביא. למה הוא קורא לו ככה? שאלה טובה, אבל עובדה היה ככה. עמי לא השתכח. למה הוא לא נמצא? בוי הידרא דילן, הידרא. הידרא זה אספה שלומדים תורה. למה הוא לא בא? למה אנחנו לא זוכים לגילוי אליהו? אני לא מבין. בזימנה דהתגליין מילין אלין קדישין. בזמן שמתגלים, מתגלות מילות כדברים קדושים, סודות עליונים, למה הוא לא פה? עד אחי, תוך כדי זה, אתה אליהו. הגיע אליהו, באיחור. ותלת כתפורין הירין באנטו. ושלוש ניצוצי אורה, כתפורי ניצוצים נהירים דאורה, באנפה בפדה. אמר לו רבי שמעון, מה הייתה, מה לא שכיח, מה? למה לא ואחריו? וכרדותא גליפה דמרי. כשנגלפו סודות, דמרי של הקדוש ברוך הוא ביום עד ההילולה. ביום ההילולה, מה זה יום ההילולה? שלומדים. אמר לו, חייך רבי, שבע יום. אסביר לך מטר. התבררו כמה קודשה ברוך הוא. התברר לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בירר, כל עינון ויתון וישתקחם אימא. כל אלה שיהיו, יבואו ויהיו אמו, בהידרא, אמו, אמרה בשמו. הקדוש ברוך הוא מחליט מראש, אלה נשמות יהיו, אלה מלאכים יהיו, תלוי בסוג הידרא, גילויים שם. טוב. עד אלו הילדון ובהידרא, דלחון. עוד לפני שנכנסת, הקדוש ברוך הוא יודע מראש,
איזה מדרגה של גילוי רזי תורה יהיה. וענה אבי זמין תמד, גם אני הייתי מוזמן. יש גילוי אליהו, יש גילוי נשמות, יש הרבה גילויים. הרמח"ל זכה לגילויים, גילויים אמרו לו איך גילוי אליהו, גילוי אליהו אמר לו איך גילויים נשמות. זה באגרות של הרמח"ל ורבי ישעיהו בסן רבי. ובאינה קמה והשתכחה. ורציתי, באמת, הייתי מוכן, רציתי לבוא. אבל מה קרה? וכדין קטיר וכתפוי. אבל אז, הקדוש ברוך הוא קשר אותי בכתפיים, ולא יכול נא, לא יכולתי לבוא. הוא יסר עליי לבוא. למה? והוא יאמר, אותו יום, שדרני קודשיו ברוך הוא, שלח אותי הקדוש ברוך הוא למעבד ניסים, לעשות ניסים, ורבי מונה סבא וחברוי, מה קרה להם? דהתמסרו בארמונה דמלכה. הם שבויים בארמון המלך. נאסר להציל אותם. וחישתה על המוצא. עשיתי להם נס. דרמין היו קוטלה, דהיכל דמלכה. טיפלתי עליהם את הקיר של היכל המלך. והתקטרו בקטרוי, ומסתבכו בחתיכות שנפלו. באמת מיתו 45 פרדשכי, שרים, שרים של המלך הרשע, נקברו תחת הכותל. ואז ניסלתי את זה, אפיקנה ורבי מונה וחברוי, הוצאתי אותם, ורמינון לבקעת עונו, הבאתי אותם מהר לבקעת עונו, והשתזיבו וניצלו. וזמיננו כמה יונה, אמר, מה היה? סידרתי להם, סימנתי להם, לחם ומים, ולא אכלו את הימים, לא אכלו שלושה ימים. וכל ההוא יומה, אותו יום, לא בדין המיניו. לא יכולתי להיפרד מהם, צריך להציל אותם. וכתיבנה, וכאשר חזרתי, אשכחנה, ראיתי באוויר, באוויר העליון, ונטלו כל עניין סמכים, שאותם הסמכים המלאכים לוקחים איתם תלת מן חבריה עלה. שלושה מן החברים. שלושה מן החברים מתו. היו בהידרה ומתו שם. קורה. ושאלנה לאון, שאלתי אותם, מאיפה אתם באים? למה? אמרו, חולקה דקוד שברית. אנחנו חלק של הקדוש ברוך הוא. מהילולה דרבי שמעון וחבריהם. מההילולה של רבי שמעון וחבריו, מהלימוד בהידרה, הקדוש ברוך הוא לקח אותנו להיות איתו. מרוב התעלות, התרוממות, התקדשות. זכה רבי שמעון, אמר אליהו הנביא, אשריך, צדיק אתה, וזכה אותך, כל כך, וכל כך דינון חבריה. ויתבין כמה אחרי שיושבים לפניך, כמה דרגים התעתקנו לכל לעלמא דעתיד, כמה מדרגות תוקנו להם לעולם הבא, אלף שלושה, כמה בוציני דינורים זמינים לנער הלכות, כמה נהרות של אור מוזמנות לירות. כלומר, לעומת אלה שרוצים לקשור את זה לאסון של נרות, צריך באמת, אגב, הדבר הזה מישהו נתן לי, זה רץ בכל הרשתות החברתיות. עם קו 45, הילולה דרשבי. אנשים אין להם זמן לקרוא. במיוחד שזה בארמית. מי מבין ארמית? יידיש כן, אבל לא ארמית. ארמית זה לא. אז יש פה שלושה הבדלים. א', מי שמת זה לא 45 יהודים צדיקים, זה 45 גויים רשעים שתפסו רבי נונה. מה זה קשור? בית. הם אומרים, הזוהר כבר ידע מה שיקרה לפני 2000 שנה. אבל הזוהר לא מתאר מה שיקרה, הזוהר מתאר מה שקרה. שלוש.
מה זה הילולה דרשב"י? היום שמת רשב"י. אבל פה זה לא יום שמת רשב"י, הוא לא מת, הוא חי. הילולה דרשב"י מופיע כמה פעמים, זה אלימות של רשב"י. מוסר הסיפור, מה שאמרנו כמה פעמים, קצת שכל, קצת ענווה, לא יודעים את הכל, לא מבינים את הכל, לא לסלב דברים ולבלבל. עוד מוסר, אל תאמין שום דבר בלי עברית. אומנם זוהר זה קשה להבין, יש תרגום. תרגומים של ספר.